מערכת מד"א הינה מערכת ייעודית לניהול דוחות אולטרסאונד. על מנת להיכנס אל המערכת, יש להקיש את הסיסמה של המטפל. בתפריט אדמיניסטרציה, יש לגשת לתפריט בדיקות, על מנת להזין את פרטי הבדיקות הרלוונטיות וכן את העלויות, על מנת להתחשבן בעתיד אל מול קופות החולים. על מנת להוסיף נבדקת במערכת, יש בתפריט הראשי ללחוץ על הוספת נבדקת. נפתח חלון חפש לפי תעודת זהות, יש להקלידה וללחוץ על הצג. המערכת תפתח את הכרטיסייה של הנבדקת. יש להזין בכרטיסיית הנבדקת את הפרטים הרלוונטיים. עם הסיום, יש ללחוץ על כפתור שמירה ולאחריו על כפתור הוספה על מנת לפתוח בדיקה חדשה לנבדקת. בכרטיסיית הבדיקה יש לבחור את סוג הבדיקה. יש למלא בהתאמה את הפרטים הרלוונטיים. לחיצה על כפתור בדיקה יעלה באופן אוטומטי את הטופס הרלוונטי של הבדיקה ואף ייבא את הנתונים ממכשיר האולטרסאונד. את נתוני הבדיקה ניתן אף לשלוח באמצעות המייל, ניתן להעביר לקובץ ואף לצרוב על גבי דיסק יחד עם סרטון הבדיקה. לחיצה על כפתור הדוח יציג את הדוח להדפסה. העברה ללשונית סיכום תציג את פרטי סיכומי הבדיקה. יציאה חזרה לכרטיסיית הנבדקת ללשונית בדיקות תציג לנו את כלל הבדיקות לאותה נבדקת. בחירה מהתפריט של רשימת הנבדקות שלי יציג לי את רשימת הנבדקות שלי בלבד. באפשרותי להיכנס לכרטיסייה הרלוונטית ולראות את פרטי הנבדקת בהתאמה. יש לצאת באופן מסודר מכרטיסיית הנבדקת, מרשימת הנבדקות שלי ובתפריט דרך יציאה. עד כאן ההדגמה על מערכת מד"א. נשמח שתיצרו עמנו קשר באמצעות האתר שלנו. להתראות.